רגע. איזה ערב מהמם היה של עוף ברכה, זה היה מרגש. זה לא היה כל כך מרגש. עכשיו אני אביא לכם קפה, הבנתם? כן, אנחנו כאן באולפן ואנחנו מתארגנים. רק תשים לנו את זה. שים את הלייב. תגידו לי, אתם מוכנים? מוכנים. אנחנו באנו מוכנים, נולדנו מוכנים. קובי אושרת הגדול! רגע. הנה פה דרור ביד רמה. אני לא עושה כלום, סתם. אלוף דרור. צריך אוזניות? אני אשים לך. צריך? כן. למה? תשמעו בו, אתה רוצה בלי? לא, אם צריך, אז אני אשים. כן. אפשר, אני יכול גם בלי אם זה מפריע לך, מה שאתה רוצה, אבל... לא, זה בסדר, אנחנו פה בלייב כבר. מה שקובי יגיד. אנחנו... חד. השמיעה העצמית חלשה. רגע, אני פותח לכם. חד. אתם עוד סגורים כרגע. קובי, אתה רוצה להעלות את זה בלייב גם אצלך? בפייסבוק? תשלחי את זה לאשתי, היא תעלה את זה. אז עכשיו יש פידבק. נכון. עוד פידבק יש. 1, 2, בסדר, יאללה. יופי. החוט הזה קצר רק. רגע, אני מושך לכם, רגע. אנחנו כאן מתכוננים טכנית, אנחנו בפייסבוק גם קובי, אז היי לכולם. אנחנו גם עושים את זה בלייב, אחר כך... מצוין, יופי. החוט הזה קצר. החוט הזה. תן לי רגע, אני אסדר לך אותו.